עד לפני 30 שנה, אם היית הומו במדינת ישראל, היית עבריין. אז נכון, התקדמנו מאז, כבר אף אחד לא יישב בכלא על משכב זכר. אבל מה עם כל שאר הזכויות שנשללות מהקהילה הגאה? כי למה לא? זאת השאלה. למה לא? ברור, בני אדם רגילים, למה שלא יקבלו שוויון זכויות? הגיע להם לחיות במדינה בדיוק כמו שמגיע לכל אזרח. אני לא חושב שהנטייה המינית צריכה להשפיע על אותם אזרחים שווי זכויות. בני אדם הם בני אדם הם בני אדם, לא משנה מה הרקע שלהם, פצעה. אין שום סיבה לשים להם מגבלות. היום זאת השנה השלישית שבה מציינים את יום זכויות הקהילה הגאה בכנסת. בשאיפה לקדם את מעמדה וליצור שוויון זכויות שנוכל להתגאות בו כחברה. אני רוצה להאמין שכן, אבל אני בספק מאוד גדול שזה יקרה. זה יקרה, יקרה מתישהו. זה עניין של זמן. בעולם זה קורה, אנחנו מקבלים את תגובת שרשרת. בטח, אבל אולי אני סתם אופטימית. אבל בראייה שלי כן, העולם כולו מתקדם לשם, מאמינה שגם מדינת ישראל תתקדם לשם. כן ולא. בגלל שדת כל כך משפיעה על מה שקורה במדינה שלנו, אז... כנראה שזה יהיה עוד רחוק מאוד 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 מאוד. אין סיכוי. תמיד יש מתנגדים, תמיד צריך לדעת איזה סכסוך. אין שוויון. בתקווה, אני לא יודע אם לשם המדינה מגיעה, אבל אפשר לקוות. שיהיו האנשים הנכונים במקום הנכון, אם זה בפוליטיקה. אולי פעילות פוליטית יותר מאומצת, זה משהו שטיפה נדחק לקראת כל בחירות לטובת נושאים אחרים. צריכה להיות הפרדה בין החוק לבין הממשלה לבין הדת. לדבר על זה המון, לתת הדרכות בבתי ספר, ללמד את הילדים. האנשים הצעירים הם אלה שישנו את זה בסופו של דבר. מי שכבר בגישה מסוימת קשה מאוד לשנות את הגישה. זה תהליך של חילופי דורות. זמן וקדמה לדעתי. הסברה. חינוך מחדש, לאהבה, לפתיחות, לקבלת השונה. ואולי אחרי דור או שניים של חינוך כזה, דברים ישתנו כאן.